פרק ב' ואשא את עיני וארא, והנה ארבע קרנות, ואומר אל המלאך הדובר בי, מה אלה? ויאמר אלי, אלה הקרנות אשר זרו את יהודה, את ישראל וירושלים. ויראני אדוני ארבעה חרשים, ואומר, מה אלה באים לעשות? ויאמר לאמור, אלה הקרנות אשר זרו את יהודה, כפי איש לא נשא ראשו, ויבואו אלה להחריד אותם, לידות את קרנות הגויים, הנושאים קרן אל ארץ יהודה לזרותה. ואשא עיני וארא, והנה איש ובידו חבל מידה, ואומר, אנה אתה הולך? ויאמר אלי, למוד את ירושלים לראות כמה רוחבה וכמה אורכה. והנה המלאך הדובר בי יוצא, ומלאך אחר יוצא לקראתו, ויאמר אליו, רוץ, דבר אל הנער הלז לאמור, פרזות תשב ירושלים מרוב אדם ובהמה בתוכה, ואני אהיה לך נאום אדוני חומת אש סביב, ולכבוד אהיה בתוכה. הוי הוי ונוסו מארץ צפון, נאום אדוני, כי כארבע רוחות השמיים פרסתי אתכם, נאום אדוני. הוי ציון המלאתי, יושבת בת בבל, כי כה אמר אדוני צבאות, אחר כבוד שלחני אל הגויים השוללים אתכם, כי הנוגע בכם נוגע בבבת עינו, כי הנני מניף את ידי עליהם, והיו שלל לעבדיהם, וידעתם כי אדוני צבאות שלחני. רוני ושמחי בת ציון, כי הנני בא ושכנתי בתוכך, נאום אדוני. ונלוו גויים רבים אל אדוני ביום ההוא, והיו לי לעם, ושכנתי בתוכך, וידעת כי אדוני צבאות שלחני אלייך. ונחל אדוני את יהודה חלקו על אדמת הקודש, ובחר עוד בירושלים. הס כל בשר מפני אדוני, כי נעור ממעון קודשו.